הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שכאן. מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאיפה זה שהוא אני, איפה זה שהוא אני? איפה זה שהוא אני? שמישהו יגיד לי איפה זה שהוא אני עכשיו? איפה זה שהוא? מחפש אותי מתחת למיטה, אולי הייתי מוצא את עצמי שם יותר ממה שאם הייתי מחפש אותי מתחת למיטה. היי, רגעים, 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 רגעים. יש רגעים שכל מה שאתה רוצה לשאול את עצמך, מה כבר אפשר לומר שלא אמרתי לעצמי ברגעים שאין שם שום דבר בתוך הראש שלי? מה כבר אפשר לחטוף ולאחוז ביד כשהעולם רחוק כל כך, הכל עיסה גדולה של יש שמתרחשת בנפרד ממני? מה אפשר כבר לעשות כשהבנות קשות נופלות, כשהחיים מתרחקים? מה עושים? אז מה עושים? מה אפשר כבר לעשות? Thank you.
בעולם כל כך נפיץ להציץ, להיפגע ואז לנשום בהפוגה. מה עושה פחדן במעשה אמיץ? משליך חכה אל העתיד, ומקווה אולי משהו יתאפס, אולי. אז בואו נשליך חכה אל העתיד, ונקקה בסוף משהו יתאפס, כן, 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 הבאתם, ככה זה אני מרגיש ניתאים באדמה להישאר, ולא מצאתי את נפשי אלא בווליום מתגבר, והעולם עולם קשיש. אני רגעי וזה עובר, 1, 2, 3, 4 רגעים, רגעים בהם אני ההפך מאדיש, אותם אני זוכר, אותם אני שומר, כן, כן. רגעים רגעים, יש רגעים שהאצבעות שלי כאן, הידיים שלי כאן, האוזניים. אבל אם הייתם מחפשים אותי עכשיו מתחת למיטה, מעבר לתקרה, אולי הייתי שם יותר ממה שאני כאן. יש רגעים, רגעים נצחיים,
רגעים בהם אני מרגיש ניתאים באדמה, להישאר איתי, להישאר איתי, להישאר איתי, להישאר. ולא מצאתי את נפשי, אלא בווליום מתגבר. והעולם, עולם קשיש, הרי בסוף הכל רגעי, הכל עובר, הכל עובר, הכל עובר, הכל עובר, הכל עובר, בסוף הכל עובר, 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 הכל בסוף עובר, אבל רגעים, רגעים בהם אני ההפך מאדיש אותם, אותם אני שומר, כן, אותם אני זוכר. רגעים בהם אני ההפך מאדיש אל העולם, אז אני קיים. כיף, אנחנו ליאור שירן טריו, זה גיא פולג, זה עומרי פרידג', אני ליאור שירן, תודה לבטון סשן, איזה כיף, יאללה, קטע חדש, כן, הילד אף, חשוב להגיד שזה לא אף, זה לא ילד אף, הילד אף. קראתי ספר על ילד שלמד לעוף, חיכיתי כל מעט העמודים הראשונים,
לרגע שהסופר יחשוף. ואז בליל שבת בסביבות עמוד 130 הרגשתי מה שעד אותו הרגע היה לי בידיעה אבל לא בחושים, סיפור על ילד שלמד לעוף, זו נחמה גדולה בתוך עולם שלא נברא לתת לי נחמה. ואז בליל שבת בסביבות עמוד 100 סיפור על ילד שלמד לעוף, זו אהבה דדדד וואו.